הנה, פה היא גאה. איך אמרת קוראים לה? גברת קופרשמיט. טוב, זוז, אני הולך לישון. מומו, תיגש ישר לעניין, אל תשחק. אה, יוטלי, תן לי 20. בשביל מה לצר כסף? בשביל לשלם בשביל השיעור, נו. זה לא דווקא אני. נו, תן לו כבר. אל תשכח להזיל לי את העודף. שלום. יא. שלום. בית השם. סקאליש וזי טו. יא. באתי בעניין שומעי פסנתר. אך זו. בוא, נכנסת פנימה בבקשה. בוא. קם, קם, קם. קם שול. קם זי ריין. קם. קם ריין. ומה אני יכול לעזור לך? את אמורה לפסנתר? כן. רציתי לשאול אם אפשר ללמוד לנגן. אתה מתחיל או מתקדמת? מתחיל. אז אם אתה מתחיל, השיעור הוא עם אחות שלי. פריצי! פריצי! Come on here! יש לך תלמידה! תיכנס בבקשה לחדר, אחות שלי מיד תהיה איתך. שלום. שלום, את אמורה לפסנתר? כן. אני רוצה... יא, בואו נכנסת בבקשה. יא? אני רוצה להתחיל ללמוד לנגן על פסנתר. מתי אתה רוצה מתחיל? עכשיו, תכף. משלמת אחר כך. איך קוראים אותך? יודלה. מודלה. אתה מתחיל או מתקדמת? אני מתקדם. אני מנגן כבר הרבה שנים. אז הוא מודלה, גין וריין. יודלה. יא, יא, מודלה. תשב בבקשה על יד פסנתר. טוב, אני רוצה לראות קצת רמה שלך. מה אתה רוצה לנגן? בטהובן או צ'ייקובסקי? לא חשוב, מה שיש לך. טוב, אז אנחנו מתחילים מכאן למעלה. בארבע ידיים. שלוש, ארבע, ו... אני רואה שמזמן לא ניגנת. כן, נשברה לי היד, היה לי גבס על היד. אולי את יודעת לנגן על חליל? בוודאי אני יודע לנגן על חליל, אבל זה שיעור כלבייה עכשיו. מודלה, תביט בבקשה על ידיים שלי.